אנחנו ממשיכים בריקוד קורידו, אסוסי אנחנו מכנים אותו, ריקוד מקסיקני. מקסיקני, אוקיי. יש לריקוד הזה 5 חלקים, שארבעה מהם חוזרים כל הזמן, ואחד משתנה. אז אנחנו ננסה ללמוד את כל החלקים. יש לנו חלק אחד של 10 צעדות צימוד, זה החלק שמתחיל את הריקוד, 10 צעדות צימוד, בואו נעשה את זה איתכם ביחד, 10 צעדות צימוד, ואחת, ושתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, 10. זה בעצם ההקדמה שלנו בריקוד, ואז יש לנו את החלק של הסיכול חילוף. אחת של הצעדים, וזה חוזר 8 פעמים. בואו נעשה איתכם ביחד. החלק ו... טטם, טילתם, טילה, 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 טם, טילה, לם, טילה, לם, טילה, לילה, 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 לם, פעם סגירה. עכשיו יש לנו 4 צעדות צימוד, בואו נעשה איתכם ביחד. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. ואז יש לנו את החלק של נכנסים פנימה, כן, נכנסים פנימה באלכסונים, 4 צעדים, זה נקרא סורדדו. נכנסים פנימה, הסתכלו פעם אחת, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. בואו נעשה איתכם ביחד, פנימה אלכסון, 4 צעדים, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שלוש, ארבע. פנימה, שתיים, שלוש, החוצה, שתיים, שלוש. פנימה, שתיים, שלוש, ארבע, החוצה, שתיים, שלוש. פעם אחרונה, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. ועכשיו מגיע לנו החלק שמשתנה כל הזמן. פעם הראשונה של הריקוד הוא בדיוק כמו שעשינו קודם. פעם השנייה של הריקוד, מה שאנחנו לומדים עכשיו, אנחנו עושים את אותו, אנחנו עושים סיכולים מצד אל צד. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ומסתובבים, שש, שבע, שמונה. אחת, שלוש, ארבע, ומסתובבים. בואו איתכם ביחד, סיכולים, החל ו... אחת, שתיים, שלוש, ארבע, סיבוב, שבע, שמונה. אחת, שתיים, שלוש, חמש, שש, שבע, שמונה. אחת, שלוש, ארבע, חמש, שבע, שמונה. אחת, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. ואז אנחנו מתחילים, עוד פעם יש לנו את הארבע הצידה. פעם השלישית של הריקוד, החלק הזה המשתנה, הוא בצורה שונה קצת, אנחנו מתקדמים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, סיבוב, שני סיבובים של הבת. אחת, שתיים, שלוש, שני סיבובים של הבת. בואו נעשה איתכם ביחד, החל ו... אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, סובב, שלוש, ארבע, עוד פעמיים, שלוש, ארבע, אחת, שלוש, ארבע, אחת, ארבע, סובב, שלוש, ארבע, אנחנו ממשיכים, בסוף, בסוף אנחנו עושים את זה פתוח סגור, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ככה עד סוף הריקוד, בואו נעשה איתכם ביחד, החל ו... אחת, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, וכן הלאה, עד סוף הריקוד. בואו נעשה את זה עם המוזיקה. את החלקים כבר נרגיש במוזיקה, חלק אחרי חלק. Eso sí, como no, qué bonito es el amor. Ya verás, como no, cuando pruebes tú las mieles del amor. Chata, no seas tan remalora, ya no me hagas padecer. ¿Cómo ves que te estoy queriendo ahora? Por eso tú no me puedes querer. Eso sí, cómo no, qué bonito es el amor. Ya verás, cómo no, cuando pruebes tú las mieles del amor. Vamos a echar una bailadita. Eso sí, cómo no, qué bonito es el amor. Ya verás, cómo no, cuando pruebes tú las mieles del amor. Chata, no te hagas la olvidada, ya no me hagas padecer. ¿Será porque no estás enamorada o porque ese es tu modo de querer? Eso sí, cómo no, qué bonito es el amor. Ya verás, cómo no, cuando pruebes tú las mieles.
mieles del amor. Eso sí, cómo no, qué bonito es el amor. Ya verás, cómo no, cuando pruebes tú las mieles del amor. Chata, no seas tan presumida, ya no me hagas padecer. Como ves que te estoy dando mi vida, por eso tú no me puedes querer. Eso sí, cómo no, qué bonito es el amor. Ya verás, cómo no, cuando pruebes tú las mieles del amor.